עד גיל 13 הייתה לי ילדות נהדרת. בן יחיד, מפונק, בית תמיד, לא ידעתי דאגות. פתאום בין לילה נסעתי מבוגר. פתאום אני שומע על מעצרים, על עבודת פרך, על הריגות. יותר כבר ילדות לא הייתה לי. מכל הכיתה שלי, כשהיינו בבית ספר עממי היהודי, נשארנו בחיים, שעברנו את השואה, רק ארבע. שמי יצחק קביליו, בן נטע ולאון קביליו. נולדתי בסרייבו ב-15 למאי 1928. אבא שלי יליד 1896. אז הייתה פה שלטון אוסטרו-הונגרי, הוא למד שפה גרמנית טוב, וכשהתחילה מלחמת העולם הראשונה, הוא גויס לצבא אוסטרו-הונגרי. בארבע שנים הוא היה בצבא אוסטרו-הונגרי, הוא נשאר לחיות בווינה. והוא חי בווינה. הוא התעשר בווינה, ואז הוא החליט לחזור חזרה לסרייבו. בלחץ של ההורים שלו, והוא החליט להקים מפעל לצמר ומשי. שם המפעל של אבא היה ליק, זה ראשי תיבות של שם שלו, לאון יצחק קביליו. וזה היה כתוב על כל החלונות פה. אמא שלי הייתה ממשפחה אשכנזית ענייה ועבדה כתופרת בחנות כובעים שיק פריזיין. שם אבי פגש אותה. והוריה התחתנו ב-1927 ואני נולדתי ב-1928. בבית הזה, תקופה מסוימת, גרנו בקומה למעלה יחד עם סבא וסבתא, הורים של אבא. את סבא וסבתא מאוד אהבתי. תמיד הייתי איתם ביחד, במיוחד שבתות, כי אבא שלי עבד בשבתות, המפעל עבד בשבתות. חגים אצל סבא וסבתא זה היה משהו, במיוחד סדר פסח. ליל הסדר אצל סבא וסבתא זה היה משהו מיוחד, גדול מאוד. וסבא היה קורא אגדה בשתי שפות, עברית ולדינו, ושרים, הרבה שרים. אחר כך את המאכלים של פסח, זה היה משהו, זה באמת חג שמאוד אהבתי. Thank you.
זה היה פעם בית הכנסת הגדול של הספרדים. קראו לו אל קל גרנדה, דהיינו בית הכנסת הגדול. מה שאיך שזה היום נראה, אפילו בדמיון השחור ביותר, אי אפשר לתאר את זה. אתם יכולים עוד פה ושם לראות איזה שרידים של בית הכנסת המפואר והמאורי הזה, שהיה פה עד 1941. היו שני קנטורים, קנטור אלטרץ וקנטור ארקלאי. הקנטור אלטרץ הקים גם מקהלת ילדים, שבה גם אני ישרתי. מקהלת ילדים הזאת הייתה מופיעה בתפילות של ערבי שבת וערבי חגים. כל שבת שרנו לך דודי, וכל פעם הקנטור אלטרץ הזה היה אומר, ברוך אתה אדוני, אנחנו אומרים, ברוך הוא וברוך השמו. כך היינו עונים לו את זה. כשהם מסיים, אז אנחנו היינו אומרים, אמן. היינו משתפים איתו דו-שיח תפילתי. יום כיפור, כל נדרי, היה שר קנטור אלטרץ, והיו באים גויים לשמוע את קנטור אלטרץ שר כל נדרי. חגים זה היה משהו, זה היה תצוגת אופנה. נשים תמיד היו מופיעים עם כובעים והכל. אבא שלי, יום ראש השנה ויום כיפור, הוא בא עם סמוקינג או טוקסידו, עם חוך צילינדר, כמו שההרצל היה הולך. וזה לא רק הוא, כולם באו ככה לבושים. סבא שלי, הוא לא אהב את זה. הוא היה בא רגיל. אני חושב שבאותה תקופה, הדמות הכי אהובה אליי, זה היה סבא. כשהייתה בשבת ברכת הכהנים, סבא תמיד רצה שנהיה על ידו. הוא היה לו טלית, ואז הוא היה עם הטלית שלו, מכסה את עצמו וגם אותי עם הטלית שלו על ברכת הכהנים. המנהג הזה היה מעניין. בר מצווה של הנכד שלי, וכשהייתה ברכת הכהנים, אני אוטומטית לקחתי את הטלית וכיסיתי אותו. הרי אני לא דתי. אני לא הולך לבית הכנסת, אני לא מתפלל. אבל פתאום אני נרגשתי את זה. אני זוכר, שאלו אותי למה עשית את זה, אני אמרתי, לא יודע. בעיר הזאת היו חיי יהודים מפותחים ביותר, והיו המון אגודות לכל מטרה. כל מיני אגודות וולונטריות, היו הרבה מאוד. אמא אני יודע שהייתה פעילה בויצו. אחר כך מבחינה פוליטית היה השומר הצעיר, והיה בית"ר.
אני בעצמי הלכתי לקן השומר הצעיר, אבא שלי לא היה מאושר בהתחלה, הסתרתי את זה ממנו, הייתה שם פעולה קצת יותר מדי סוציאליסטית, שזה לא היה לרוחו. שרנו שיר על תל אביב, בשפה הסרבו-קרואטית מקומית. תל אביב, תל אביב, תוי נשיק סניה דיל, סניה דיל, תבי חרלה, סי יבריי, בבשו גרד, בבשו תל אביב, תל אביב. זה שתל אביב זה עיר יהודי. כל יהודי רוצה להגיע לתל אביב, ולכן כולנו, כל היהודים בכל העולם, רצים לתל אביב. בסרייבו היו שתי קהילות, קהילה ותיקה יותר, קהילה ספרדית וקהילה יהודית אשכנזית. היו נישואים בין אשכנזים וספרדים, כמו שידוע לי, לא רק מקרה הבודד של אבי ואמי, אבל לא היו רבים, לא היו רבים. בבית בעצם היה מטבח גם אשכנזי וגם ספרדי. למשל, ארוחת יום הולדת שלי, זה היה מרק עוף, עוף צעיר, פנה עם פירורי לחם, על יד זה פירה של תרד, עם שפיגל אייר, על זה היה שפיגל אייר. מה זה שפיגל אייר? זה ביצת עין. בגרמנית אומרים שפיגל אייר, והכינוח היה שני נוכל. זה כופתאות מקצב ביצה, זה מאכל אוסטרי-הונגרי. בהונגרית קוראים לזה חלב ציפורים, יוצא מן הכלל. עם הבית קר, אהבה מאוד גפילטה פיש, והיא עשתה גפילטה פיש לעצמה, כי אבא לא אהב. אחר כך היא עשתה גם את המאכלים ספרדים שלמדה אצל סבתא שלי, אצל אמא של אבא. בעיקר מה שאני מתגעגע זה ארוחות של שבת אצל סבא וסבתא. זה אני מאוד מאוד מתגעגע. עם תחילת מלחמה ב-39, היו בריחות במיוחד מאוסטריה ומצ'כיה, והיו באים אצל היהודים, במיוחד עמידים, גם לבקש קצת עזרה וכך הלאה, והיו מספרים סיפורים מה הולך בצ'כיה, באוסטריה וכך הלאה. אבא שלי לא האמין להם, אמר להם, הם מגזימים, אבל לאט לאט, הוא התחיל להבין שזה נכון. כי יותר מדי מקורות הוא שומע אותם הדברים. בשנת 40 הייתה עליית הנוער לשלוח ילדים עם עליית הנוער לארץ ישראל. ואבא שלי החליט שאני אשלח לארץ ישראל עם עליית הנוער. הוא אמר, אם אני עם הבן שלי יהיה בארץ ישראל, אומר, אני כבר אגיע אליו, שהוא יהיה בטוח, הוא כבר ירגיש. ואני כבר הגיע הזמן, זה היה סוף 1940,
אני נפרדתי מכבר בבית ספר, שאני נוסע לארץ ישראל. הסבתא שלי, אמא של אבא, הולכת לא לבנה, אלא הולכת לקלטה, לאמא שלי, ותוקפת אותה, איך אתם מעיזים לשלוח בן יחיד לבד לארץ ישראל? אז היא התחילה לבכות לאבא, לא לשלוח אותי. וברגע האחרון הוציא אותי מהקבוצה. הקבוצה הזאת שאתה אמור ללות איתם ארצה, שהגיעה לארץ נדמה לי בתחילת 41, זאת הייתה קבוצה האחרונה שיצאה מיוגוסלביה לארץ ישראל. סדר פסח אחרון, וזה בעצם זה היה גם חג אחרון שביליתי עם סבא וסבתא. זה היה 1941, בפסח כבר הייתה מלחמה, אבל גרמנים עוד לא כבשו את סרייבו, כל העיר הייתה באפלה. עשינו סדר פסח שהיינו סך הכל חמישה איש, סבא, סבתא, הוריי ואני. ועשינו אותו במטבח. סבא קרא מהר מאוד את האגדה, מהר מאוד חזרנו כל אחד הביתה. זה כבר היה חג אחרון. אז באמצע אפריל נכנסו גרמנים לסרייבו. אחרי יום או יומיים שגרמנים הגיעו פה, האספסוף המקומי פלש לתוך בית הכנסת הזה, הרס וסחב הכל מה שהיה ניתן לסחוב, הרסו את הבניין לגמרי. ובעצם זה סימל את תחילת השואה של יהדות סרייבו. שבת, שהייתה צריכה להיות בר מצווה שלי, הייתה צריכה להיות חגיגה משותפת שלי ושל סבא וסבתא. לסבא וסבתא היה צריך להיות חתונת זהב, 50 שנות נשואים, ולי הייתה צריכה להיות בר מצווה. באותה השבת לקחו את סבא ואת אבא לעבודה לנקות רחובות ולנקות את ההריסות שהיו מהפצצות של הגרמנים. עם כניסת הגרמנים בסרייבו היה פחד עצום. יחד עם הגרמנים באו גם אוסטשים, כי הם תפסו את השלטון האזרחי. הגרמנים היו בעיקר שלטון הצבאי. את היהודים כינו צ'יפות. זה היה מילה גנאי. אז בין לילה לא היה צריך חוקים נגד היהודים, פשוט את היהודים הוציאו מחוץ לחוק. כל אחד יכול היה לעשות עם היהודים מה שבא לו. היו במיוחד האוסטשים, באמצע רחוב היו תופסים, לך לעבוד פה אצלי, באמצע רחוב תופס אנשים, לך תעבוד זה וזה. לי קרה מקרה פעם אחת,
שאחד מהם רצה שאני עם המטפחת אף שלי ינקה את המגפיים שלו. וכולם אחר כך תמו, עמדו שם מסביב וצחקו, הנה ציפות הזה מנקה לאוסטש המגפיים שלו. יום אחד באו גרמנים לדירה שלנו. דופקים בדלת איזה קצין ומדבר עם אבא, כי הרי גם אבא וגם אמא דיברו גרמנית. רוצים לראות את הדירה שלנו. בבקשה. אז מסתכלים, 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 באים לחדר שלי שהיה גדול. מי בחדר הזה? אומר, הבן שלי. הבן שלך יצטרך לעזוב את החדר, פה יגור עכשיו קצין גרמני, ולמחרת היום בא מיור, רב סרן גרמני, עם איך אומרים לזה, נושא כליו, יש תמיד כזה, חייל, שהיה מטפל בכל הדברים, בנקטו והכל. החייל הזה היה מביא לו אוכל, אנחנו היינו יושבים בחדרים שלנו, הוא היה בחדר הזה. יום אחד אנחנו מרגישים, הוריי מרגישו, שהגרמני הזה כל הזמן רץ לשירותים. ואז אבא תפס אומץ, ניגש אליו, דפק בדלת, נכנס אליו, ואומר, אנחנו מרגישים שאתה לא מרגיש טוב, שיש לך בעיה, אם אתה רוצה שרעייתי יעשה לך איזה תה שיעזור לך, אני אביא את התה הזה, אני אשתה ממנו לפניך שתראה שהכל בסדר. הוא הסתכל על אבא, הוא אומר, לא צריך, תביא את התה. אמא עשתה את התה, מביאה את התה, ובאמת, אחרי כמה שעות, הוא קם ברגליים מיד. אחרי יומיים או שלושה, הוא מגיע עם זר פרחים ענק, ונותנת לאמא את הזר פרחים. ואז, לפני שהוא עזב, השאיר ויזיט קארט שלו, מיור זה וזה עם שם, ויש את הויזיט קארט בבית. בעת שאבא התחיל להקים את המפעל, הוא היה זקוק למכונאי שירכיב לו את המכונות. ואז לא יודע מי, איך הוא הגיע לשם של יוזף אברהרט, שהוא היה פולקס דויצ'ר, גרמני, והוא הקים לאבא את כל המכונות. ונשאר לעבוד כמכונאי ראשי במפעל. הוא היה המכונאי. היחסים בין אבי ובין יוזו לא היו יחסים של עובד ומעביד, אבל היו יחסים של בני אדם. אהבו אחד את השני, אנחנו ביקרנו אצלהם בחגים שלהם, הם ביקרו אצלנו בחגים שלנו. וככה זה הלך עד 1941, כשהנאצים כבשו ביוגוסלביה וכבשו את סרייבו. וכשבאו הנאצים, הם פנו ליוזו כפולקס דויצ'ר שהתגייס. הוא לא רצה להתגייס. אז הוא בא להתייעץ עם אבי. ואבא שלי אמר לו, אין לך ברירה. אתה פולקס דויצ'ר. או שתתגייס,
אם לא, גורלך גורלנו. במה עשה גורל? הוא היה מתורגמן בגסטאפו. לא פחות ולא יותר. אז ככה זה הלך עד לילה שלישי לרביעי ספטמבר 41. זה אחד התאריכים שמאוד חלוטים בזיכרונותיי. אני זוכר שלישי לספטמבר, באתי לאבא, אמרתי, אני הולך לישון אצל סבא וסבתא. והרבה פעמים אני הייתי בא לסבא וסבתא, הייתי יושן אצלם. אמר לי, לא, אתה לא הולך לסבא וסבתא, אתה נשאר בבית. ואני אמרתי, כן, אני רוצה וזה. ואז אבא נתן לי סתירה כזאת, שאני לא זוכר, כי הוא אף פעם לא הרביץ לי. לא, הוא אומר, אתה נשאר בבית. באותה לילה, בין שלישי לרביעי לספטמבר, לקחו את כל היהודים מהרחוב הראשי, באותו הלילה לקחו את סבא וסבתא, ויותר לא ראיתי אותם. איזה רגש חייתי היה לאבי המנוח, לא לתת לי לישון אצל סבא וסבתא. אם אני הייתי יושן אצל סבא וסבתא, הייתי הולך יחד איתם. כשאני רק חושב על זה, יש לי צמרמורת בגוף. רביעי לספטמבר 1941 הופיע יוזו אברהרד. והוא שמע בבוקר שלקו את היהודים כבר. ואז הוא כבר ידע מה הולך להיות הלאה. הוא אמר, אתם תכינו דברים הכי חשובים לכם. אני בא בערב ואני אדאג להביא אתכם אליי הביתה. אתם פה בבית הזה ברחוב גייב צירק יותר לא נשארים. ואז הוא הביא אותנו אליו הביתה בלילה. הבית היה לא רחוק מבית הקברות היהודי, וזה אזור ששם לא גרו יהודים. זאת גברת זרינקה מתקוביץ', היא בת הצעירה של יוזו ורוזיקה אברהרט, שבזכותו אני יושב היום פה. מה עשינו בבית הזה? כלום. הייתה שם עליית גג, והיינו בלילות יורדים למטה. רוזיקה הייתה דואגת לכל הצרכים שלנו. לא דיברו שום דבר. במחבוא היינו אבא, אמא, אח של אבא ואני. ברור שכל הזמן פחדנו, חס וחלילה, שאיזה שכן לא יראה אותנו או לא מלשין. ברור שגם השכנים פחדו קצת מיוזו, כי יוזו הלך עם מדים. היה לו פה צלב קרס מסביב ליד. אז הם פחדו קצת ממנו, ברור. הזמן הלך נורא לאט. חשבנו רק איך לברוח. והוא הסתיר אותנו אליו בבית שישה שבועות עד 22 לאוקטובר. הוא הצליח לספק לנו תעודות מזויפות על שם מוסלמים, ומצא איש שהיה מוכן לקחת את אמא לבושה עם בורקה כאשתו, להביא אותה לאזור תחת כיבוש האיטלקי שהיה במוסטר. ב-22 לאוקטובר 1941, יוזו אברהרט כבר סיפק לנו תעודות. התעודות היו השמות מוסלמים, והיה לנו תרבושים כמו שמוסלמים היו לובשים.
אבל השמות שלנו היו שונים לגמרי, לגמרי שונים. אמא יצאה הראשונה עם הגבר שבא לקחת אותה. כנראה שקודם יצאו האבא והאח שלו, וכנראה שאני הייתי האחרון שיצאתי יחד עם יוזו שליווה אותי עד לתחנת הרכבת. וכשהגענו לתחנת הרכבת, יוזו ואני, יוזו שאל מתי יוצאת רכבת למוסטר. פתאום בא קונטוקטור, אז הוא אומר לו, הנה, כבר עכשיו בדיוק מתחילה. אז הוא אומר לי, רוץ, תיכנס לרכבת. אני התחלתי לרוץ על הרציף, וכי הרכבת התחילה לאט-לאט לצאת, פתאום מישהו קורא לי איזי, ואני רואה את מי זה, זה אבא, ואני קורא לו אבא, הוא תופס אותי ומכניס אותי לתוך הרכבת. הרכבת המשיכה לנסוע, הוא שואל אותי, מה עם אמא? לא יודע. היינו במתח עצום. הרגשתי קצת רעד, רעדתי קצת. אבא לא שם עין, שאין כמו קטר. ונסיעה הייתה כל כך ארוכה, ועד שהגענו לקוניץ. קוניץ הייתה תחנת גבול. שם עשו ביקורת של מעברים, כי זה מעבר מאזור שליטה גרמני או קרואטי, ושהיה שלטון איטלקי. היה איזושהי ביקורת די רופפת, ורכבת המשיכה לנסוע לכיוון מוסטר. זאת אומרת, אנחנו כבר הוצאנו את האוויר מהמתח, ועכשיו אנחנו שומעים מה שמדברים. שבבדיקה הורידו מהרכבת איזה גבר עם אישה יהודיה. לא דיברנו שום דבר, אבל גם אני וגם אבא הרגיש שזה כנראה אימא. הגענו לתחנת רכבת מוסטר, זה היה לילה. אנחנו יוצאים מהרכבת, פתאום רואים עוד כמה יהודים. שהצליחו גם כן באותה הרכבת לברוח מסרייבו, לא מדברים אפילו שום דבר, רק עם העיניים. מסתכלים אם אמא יוצאת, אמא לא יוצאת. אז נתנו לעבור, הגענו לחוטל נרט, וזה היה לא רחוק מהתחנה, ובעצם היינו במתח עצום עד הבוקר. ובאמת נדמה לי בסביבות שש כבר היה אור יום, יצאנו מהמלון לכיוון תחנת רכבת. אנחנו היינו ממש בקרבת תחנת רכבת, ואנחנו רואים את אמא עם בלבושה בבורקה. זה היה משהו מרגש ביותר. אולי בשבילי זה היה פעם הראשונה שהרגשתי שהנה חזרה לי אמא. היה שלטון קרואטי, כי זו הייתה מדינה קרואטית, אבל שלטון צבאי היה איטלקי. וזה כבר הייתה תחנה ראשונה בטוחה או מבטיחה ליהודים. פה אמנם היו אוסטשים, אבל לא יכלו לעשות שום דבר, כיוון שאיטלקים לא הרשו להם לעשות. פה הייתה קהילה יהודית שדאגה לעזור לכל הפליטים שהגיעו כאן, גם מבחינת למצוא חדרים, לעזרה שמישהו בא פה בלי כלום. מיד הוריי מצאו איזה חדר שהוזכר. התקיימנו רק עם הכספים והתכשיטים, עם הזהב, שהצלחנו להבריח מסרייבו. היהודים, הגברים בעיקר, היו נפגשים באיזשהו בית קפה
כיהודים. אנחנו ילדים לא הסתברנו ברחובות כמעט. פחדנו, גם הורים פחדו בכל זאת שלא יקרה להם משהו, שבכל זאת זה לא יעשי בבטיחות פה. כי בכל זאת יהיו פה אוסטשים עדיין. ככה שאני זוכר שבעצם משחקים שלנו היה בתוך הבתים. אם היינו משחקים בקלפים או משהו, כל מיני משחקים, עם החברים, עם הילדים, אם היו כמה שהיו. אבא חיפש דרך יותר בטוחה. ומה יותר בטוח? ספליט. כי ספליט הייתה כבר לא קרואטיה, אלא היא הייתה מסופחת לאיטליה. אם אני טועה, סוף דצמבר או תחילת ינואר 42 היה חורף, נסענו באוטובוס ממוסטר לספליט. היה פחד עצום. פה כבר הרגשנו הרבה יותר בטוחים, כי זה כבר היה מצורף לאיטליה, ופה כבר היו לי כמה חברים, ופה יכולנו גם לצאת לרחוב. היינו צריכים להתייצב לפני השלטונות האיטלקיים, ואז קיבלנו אישור של השלטונות האיטלקיים על שמות אמיתיים, שאנחנו רשאים להישאר בעיר. יכולנו לטייל בחופשי, בטיילת. היינו לפעמים הולכים גם לחוף הים צד. חברים שאיתם ביליתי פה בספליט, רובם היו פליטים מסרייבו, שחלקם הכרתי עוד בסרייבו, חלקם הכרתי אותם כאן. אחרי 8-9 חודשים שהיינו בספליט, הגיעה הוראה שאנחנו מגורשים מטעם השלטונות האיטלקיים. כשהגיעה ההוראה לגירוש מספליט, ברור שפחדנו, כי אנחנו חוזרים חזרה לאותו המצב שהיה לנו במוסטר. עם ליווי משטרתי, עלינו פה על האונייה והובלנו לדוברובניק. דוברובניק, לא יודע כמה זמן היינו, לא הרבה זמן, ובעצם המטרת האיטלקים הייתה להעביר אותנו למחנה ברב. אביב 1943, האיטלקים החליטו להעביר אותנו לעיר רב. לא הייתי אומר שהייתה התרגשות רבה, כי כל הזמן שהיינו במעצר איטלקי, היינו בטוחים. כי פחד היה שלא יעבירו אותנו לגרמנים או לקרואטים. אנחנו היינו יהודים מן הראשונים בתוך מחנה רב. אז הכניסו אותנו לצריפים בנויים, וקראו את זה מחנה דוברובניק. מעבר לכביש היה מחנה שבויים פרטיזנים מסלובניה. היה הפרדה גדר תיל אצלם, גדר תיל אצלנו, הייתה שמירה בשני המקומות, ובאמצע עבר כביש. היחס לגבי סלובנים היה יותר נוקשה מה שיחס לגבי יהודים, כי סלובנים היו רובם פרטיזנים שלחמו נגד האיטלקים. במחנה שלנו הרי האיטלקים כמעט ולא התערבו על חיים,
המטבח של אוכל והכל אנחנו ניהלנו לבד. האיטלקים כמעט ולא נכנסו למחנה שלנו. היינו מתאספים על יד הגדר, כי המרחק בין שתי המחנות היה קטן. היו קבוצות של הפרטיזנים סלובנים, והיו שרים אחד מול השני שירים. ואז פתאום היו באים יחידות איטלקיות, גם אצלנו וגם אצלם, ומפזרים אותנו. מה שזה הרגיז את האיטלקים הכי הרבה, כי שרנו גם באיטלקית, אבנטי פופולו, בנדיירה רוסה. בנדיירה רוסה וינצ'רה. בתרגום, קדימה העם, דגל אדום, דגל אדום ינצח. לקבי ילדים לא היה שום פעילות, לא בתי ספר, לא גני ילדים, לא שום דבר. אנחנו התבגרנו, אנחנו ילדים, אבל היינו מבוגרים. למשל, בקבוצה שלנו, אני הייתי אז בן 14, אבל היו חברים כבר בין 20-21, היינו בקבוצה אחת. שמועות היו מהבוקר עד הערב. הפרטיזנים עשו, כבשו פה איזה כפר, שם איזה כפר. כל השיחות היו על מלחמה ועל חיים בתוך המחנה. ב-8 לספטמבר 1943 איטליה נכנעה. פתאום לא הייתה שמירה, לא היו חיילים. הראשונים שהרגישו את זה היו סלובנים, והם פרצו מהמחנה ויצאו החוצה. בשביל מה כל העסק? לא אכפת להם שאיטלקים ילכו לאיטליה, אבל שנשק ישאירו כאן. כי זה היה הכי חשוב. ואז גם מיד באותו רגע, גם מחנה יהודי פרץ החוצה, והייתה שם אנדרלמוסיה בלתי רגילה. ואז כולם רצו, את הגברים הסלובנים, רצו לאי רב, לעצור את האיטלקים שלא יפליגו. ופתאום גם ליהודים וגם לסלובנים יש נשק. פתאום הם חזרו מאי רב עם נשק, עם רובים איטלקיים, עם מכונות עירייה וחלק, ואפילו תותחים, כל הנשק נשאר פה. ועד התברר שבמחנה יהודי יש אנשים שרוצים, במיוחד אנשי השומר הצעיר, רוצים להילחם נגד הגרמנים. עם השחרור של המחנה, הייתה שמחה ענקית. התחילו אנשים לרקוד וכך הלאה. פתאום הגיישנו שאנחנו השליטים, אנחנו חופשים. פה מעבדות עברתי לחירות. עם שחרור של מחנה ברב, עברנו עם סירות מרב אל סיין. שם אני הייתי מוריי. מסיין הלכנו ברגל לכיוון אוטוצ'אץ. זה היה מפקדת של פרטיזנים של קרואטיה. ופה כבר היה יותר שלטון ממוסד. ופה התחילו לחלק אותנו בכל מיני כפרים מסביב, וקיבלו הוראות לעזור לכל הפליטים. ובעצם פעם הראשונה נכנסתי לבית
וגרנו בבית של כפר. הכפרים היו חלק שקיבלו אותנו בסבר פנים יפות, והיו חלק לא כל כך. ברור שהבעיה הייתה שגם להם לא היה הרבה לתת, אבל קודם מה שהכי חשוב זה קורת גג. הכריחו אותם שהם חייבים להפריש פינה בשביל הפליטים האלה. רובם היה פרו-פרטיזנים. פה פעם הראשונה אכלנו חזיר. פשוט כי לא היה שום דבר אחר. הייתה שאלה לחיות או לא. אני בחרתי תמיד לחיות. תראי, אבל שלי הוא לא היה, מי יודע, דתי. הוא לא היה אף פעם דתי. אבל מה כן? הוא היה מאוד מסורתי. רצה לדעת מתי, בכל זאת, באיזושהי צורה, לסמל עצם הזה שהוא ידע שהיום זה חנוכה, שהיום זה פסח. זה היה חשוב לו. ואיך נדע, הרי חגים שלנו הולכים לפי תאריך עברי. למי היה לוח עברי? לאף אחד לא היה לוח עברי. אבל אבא שלי ידע איך להרכיב, ידע מאוד, מאבא שלו כנראה שהוא למד. והוא ישב בפנקס וכתב במו ידיו והרכיב לוח עברי. תנועות הפרטיזנים יצרו מובלעות. זה לא היה איזה רצף, היו מובלעות. עכשיו, למה פה הייתה הצלחה של פרטיזנים? יש שני דברים שנותנים למלחמה פרטיזנית להצליח. א', תנאים פיזיים, דהיינו יערות שיכולים להתחבות בפרטיזנים, וב', אוכלוסייה אוחדת, כי הם היו זקוקים לאוכלוסייה מבחינת גם אוכל וגם ידיעות. מאוד חשוב עזרת אוכלוסייה. האנשים האלה שגרו פה סרב, הם רובם היו פרטיזנים. כשהגעתי לגיל 16, הייתי צריך להתגייס לפרטיזנים. והתגייסתי במקרה ביחד עם חברי, שמו אלבי צינדורף. אנחנו התייצבנו ביערות על יד קורניצה, וגויסנו ביחידה בוסנית, שזה היה תחת לפיקוד של מטה פרטיזנים הקרואטים. כשהתגייסנו שם, קיבלנו כל אחד רובה כזה איטלקי, וסידרו אותנו ויצאנו לזה פעולה, וכל אחד נתנו לנו שלושה כדורים בתוך הרובה, כי לא היו הרבה תחמושת אז, ואמרו, שלושה כדורים, שלושה חיילים גרמנים. ויצאנו לפעולה, פתאום צעקות ויעריריות והכל, אני לא זוכר שום דבר, נפלתי על אדמה מרוב פחד, שמתי את הראש. פתאום יריות כבר השתתקו, אני מעט מרים את הראש, לא רואה אף אחד על סביבי, פתאום אני שומע שם באזור הכפר הזה שלגביו שם הייתה מלחמה, אני שואל, יחי טיטו, אמרתי, החבר'ה שם. אז אני הולך לכיוון היחידה, כל החיילים מסודרים שם, עמדני שם, אז הוא בא, המפקד הכיתה, בודק את הנשק אצל כל אחד, בודק את הנשק שלי, הוא רואה בפנים שלושה כדורים כמו שהיו, ככה נשארו. התביישתי, זה היה, אבל מה לעשות, זה מה שהיה. לא הייתי גיבור גדול. היינו לפעמים הולכים קילומטרים, 20-30 קילומטרים. עייפים לגמרי, נותנים הפסקה רבע שעה, לא יודע מה,
פתאום אחד לא, מהכפרי, יש לו איזה כזאת מפוחית פט, שהוא יודע לנגן רק שניים, שלושה אקורדים, של איזה כסף של הריקוד עממי, במקום לנוח, אלה מתחילים לרקוד. האנשים האלה שרו כל הזמן ורקדו כל הזמן. דרוז'ה טיטו, יוביץ' איסבלה, תבא בולי, אומלה דינציאלה. תראי, זו הייתה תקופה הירואית. הייתה תקופה הירואית. כיוון שאנשים האלה התחילו להתקומם נגד הגרמנים, כשיחס הכוחות היה עצום. פרטיזנים ליהודים התייחסו יחסית טוב מאוד. לא היה הבדל דת, לאום, שום דבר. כולם אותו דבר. זו הייתה דרך להציל את החיים, להציל את הראש. וזה הגבורה. באפריל 1945, פרטיזנים שחררו את סרייבו. ואנחנו הולכים ברגל, 4-5 ימים, הגענו לעיר טראבניק. היינו באיזה מסיבה, היה מסיבה, ריקוד הים, רוקדים, פתאום, יריות. חשבנו, הותקפנו. פתאום אנחנו יוצאים החוצה. אוי, יהי סטלין, יהי... מה קרה? ברלין נפלה. אתה יודע מה זה ברלין? זה מושג. I was raised that my parents did no big deals. My grandparents, her parents, did no big deals. It was like they never thought of themselves as heroes. It was just a normal thing. They had, once upon a time, friends living with them. Not like they rescued somebody, they did something major. It was just like normal human thing to do. They were not, I think that they privately didn't weren't aware that they really rescued somebody's lives. בימים הראשונים, לאחר סיום מלחמה, רק אז התחלנו להקל את האסון הגדול שפקד את עירנו. עיר שבה היו כמעט 14,000 יהודים, נשארו בקושי 1,500. פעם היית הולך ברחוב, היית רואה שלטים, חנויות של יהודים. אין. סרייבו ללא יהודים זה כמו אוכל ללא מלח. ממדי השואה, בכלל על השואה,
נודע לי רק אחרי שהגעתי לסרייבו אחרי מלחמה. אחרי המלחמה שמענו על יסנובץ. פה רצחו את האנשים, יהודי בוסניה וקרואטיה, והם חוסלו כאן בדרכים הכי, הכי, הכי אכזריים, ברבריים, פרימיטיביים. האוסטשים היו הרוצחים. אני רק חושב איך זה היה כאשר סבא שלי היה. לא יודע, פתאום אני מרגיש שאני רוצה להגיד קדיש. אני אומר בלב את הקדיש. כי אני לא אדם מאמין. אבל לסבא היה חשוב לו. כי הוא היה מדע מאמין. עליתי ארצה ב-1948, התגייסתי לצבא, סיימתי ב-1951. ב-1952 התחלתי ללמוד בטכניון העברי בחיפה, ארכיטקטורה, ב-1960 פתחתי משרד פרטי. פגשתי את רעייתי לעתיד, עודדה, בסוף 1958 ניסינו, נולדו לנו שתי בנות, ענת וגיליה, ונולדו לי חמישה נכדים, ויש לי גם שני נינים. חתונה של הנכד שלי. אז התחלתי לחשוב והגעתי למסקנה שאני אדם הכי מאושר בעולם. שרדתי שואה, עליתי ארצה, הייתי במלחמות ישראל, הקמתי משפחה נהדרת. מה אני יכול לבקש יותר? מה חסר לי? אמרתי, אני באמת אדם הכי מאושר בעולם.